אחת לכמה זמן יוצא לי ללכת לסניף הדואר השכונתי. אני חייב לאסוף חבילה, מה אני יכול לעשות? ובכל פעם שאני הולך לסניף השכונתי של הדואר, אני יודע שזה הולך לקחת בין 50 ל-60 דקות של ייבוש. ובכל פעם שאני מתייבש שם ואני מרגיש שאני נענש על משהו שאני לא יודע מה עשיתי, אני פתאום מבין שזה ממש לא רק הדואר. המגפה הזאת בבת אחת חשפה כמה וכמה מערכות ציבוריות במלוא עליבותן, במלוא חוסר התפקוד שלהן. הדואר זה סתם דוגמה שנפלתי עליה, אבל בוא, משרד החינוך על הפנים. ורשות המיסים בהתחלה עם כל הבלגן והמענקים והמערכות המחשוביות שלא עבדו, גם זה היה על הפנים. וגם לביטוח לאומי היו בעיות כאלה, וגם שירות התעסוקה בהתחלה לא עבד, ומשטרת ישראל, בואו בינינו, גם כן לא בדיוק נוצצת, יש הרבה מערכות כאלה. וורן באפט אמר פעם שכשהמים יורדים, אז אפשר לראות מי שוחה בלי מכנסיים. וזה בדיוק מה שקורה עכשיו. כי לא כל המערכות קורסות. יש מערכות ציבוריות או פרטיות שמתפקדות אחלה. התשתיות שלנו לא קרסו. רשת החשמל עובדת, רשת המים, התשתיות הפיזיות, האינטרנט, הבנקים לא קרסו. יש דברים שעובדים. ולכולם יש אתגרים נורא מסובכים. אבל האמת שזה לא רק דבר רע. כי זו גם הזדמנות שלנו להבין בדיוק מי לא מתפקד כמו שצריך, וזה הזמן שלנו, משלמי המיסים, לדרוש מהממשלה, תתקנו את זה. אחרי זה תנו כסף למערכת הביטחון.